שלום לכולם, בשיעורנו היום אנחנו ממשיכים לעסוק בנושא של Tabled Value Functions. אם נחשו ונזכר בתוך Programmability תחת Functions, ראינו פונקציות שיודעות להחזיר Data Type מסוג Tabled, אולם ראינו פונקציה כזאת מסוג של Inline Tabled Function, כלומר פונקציה שאם אנחנו נשוב ונפתח אותה דרך Modified, אנחנו נשוב ונזכר שהיא בעצם מיוצרת On The Fly, כחלק מפקודת ה-Return, כחלק משורת ה-Return Value, אני מייצר כאן טבלה ומחזיר אותה, יתרונה וחסרונה שאני צריך לייצר את הטבלה ולהחזיר אותה על ידי פקודת Select אחת בלבד. בשיעורנו היום אנחנו ננסה לראות איך אנחנו דרך ה-Template Explorer בתוך Functions לא מייצרים טבלה Inline Tabled Value Functions, פונקציה שמחזירה מבנה טבלאי כ-Inline, אלא Multi-Statement, דהיינו, פונקציה שמחזירה מבנה טבלאי, אבל ניתן לרשום בה יותר מפקודה אחת, יותר משורת קוד אחת, ניתן לבצע מספר מניפולציות על הנתונים, איך אני מחזיר את הנתונים בסופו של דבר במבנה של טבלה. דאבל קליק על הטמפלט, אנחנו מקבלים אותו כרגע בתוך ה... query שלי, בואו נתחבר לטבלה שלנו, אנחנו מתחברים לתוך הדאטאבס לנורפווינד, וכרגע בתוך הנורפווינד קיבלתי את הטמפלט עצמו. בואו נגדיל את המסך, Alt Shift Enter, נמחק את השורות הללו שאינן רלוונטיות כרגע מבחינתנו, ואנחנו כבר יכולים לגשת לתורף העניין. Create Function, ליצור פונקציה, שימו לב לקטע המעניין, עד כאן ללא שינוי, אני צריך לתת את השם של הפונקציה, לאחר מכן בתוך סוגריים עגולים לציין מהם הפרמטרים הנשלחים לפונקציה, אבל אז מגיע הקטע המעניין והשונה שלנו במולטי סטייטמנט בשורת ה-Returns. בשורת ה-Returns בה אני צריך לציין מהו הדאטה טייפ המוחזר מהפונקציה, כאן הדאטה טייפ הוא טבלה, טייבל. אבל מהו המבנה של הטבלה? ממה היא מורכבת, מאלו עמודות ומה הדאטה טייפ של כל אחת ואחת מן העמודות הללו? את זאת אני מציין בתוך הסוגריים העגולים. כלומר, חלק מהסוגריים העגולים שיש להבדיל בינם ובין הסוגריים העגולים שראינו הקודמים בהם יש פרמטרים הנשלחים לפונקציה, כאן הסוגריים העגולים מתארים לי את מבנה הטבלה אשר תוחזר כפלט מהפונקציה שלפנינו. ראשית כל אני צריך לציין מהו שם הטבלה, וכיוון שמדובר במשתנה, גם המשתנה הזה לכל דבר ועניין כמשתנה ב-SQL Server יתחיל בשטרודל.